זוהר שטראוס עשה פנייה חדה מלימודי המשפטים אל הבמה. בבית של אב פיזיקאי ואמא מורה למתמטיקה זה לא פשוט. בעיקר כשהוא אומר שתמיד גידלו אותו כמו ילד חגיגי. אני הייתי רוצה לדעת למה הוא אומר שפעם הוא היה אדם יותר שמח, אבל למרות זאת הוא מצהיר שקושי מדליק אותו. לא התכנסנו כאן לטיפול פסיכולוגי, אלא לשיחת נפש.